שלום וברוכים הבאים להדרכה המקוונת. לפני שנתחיל, אני רוצה להציג לכם את המערכת דרכה נכנסתם להדרכה. בצד ימין של המסך ניתן לראות את תפריט המשתמש. את תפריט המשתמש ניתן להסתיר בלחיצה על החץ הכתום. את המסך ניתן להגדיל בלחיצה על כפתור החלון. לחיצה נוספת תקטין את המסך. לאיתור שם המוסד שלנו ברשימת המשתתפים, נצפה בלשונית attendees, משתתפים, ונחפש את שמנו ברשימה. שימו לב לסמל המיקרופון הירוק עם קו אדום באלכסון. סימן זה אומר כי אינכם נמצאים במצב השתק, ואף אחד מהמשתתפים בהדרכה אינו יכול לשמוע אתכם. במידה ואינכם מעוניינים לשאול שאלה במהלך ההדרכה, תוכלו לעשות זאת באופן הבא. לחצו על החלק התחתון בלשונית ה-questions, ומיד לאחר מכן הקלידו את שאלתכם. לסיום, לחצו send. השאלה ששלחתם תופיע על גבי המסך שלכם. בתום ההדרכה המקוונת, אנו נקיים פאנל וירטואלי, בו נענה על כל השאלות בצורה מסודרת. ברגע שתענו, תתקבל הודעה על גבי המסך שלכם. במקרה של יציאה או ניתוק מההדרכה, יש להיכנס מחדש באותו אופן בו נכנסתם בהתחלה. או שתוכלו להיכנס לאתר המנהלת ליישומים מתוקשבים, תחת לשונית על הפרק תוכלו למצוא את הקישור להדרכה. ברגע שתועברו למסך הרשמה זה, עליכם להזין את פרטי החובה המסומנים בכוכבית האדומה. לסיום, לחצו על רג'יסטר ותועברו ישירות להדרכה. מיד נתחיל בהדרכה המקוונת.